מודה לך בחיבוק והוקרה. את גידלת דורות של תלמידים כל כך רבים, ועכשיו ממך פה נפרדים. את היית דוגמה למסירות וערכים, כל תלמיד היה כאן בשבילך פרויקט חיים. העיקר שתהני קצת גם לחופש אינסופי, שאלינו תחזרי לספר את הסיפורים, נקנה כולם כל צוות המורים. רחל הגיע זמן פרידה, כאן נפרדים באהבה, נחשוב עלייך בלילות ובימים. צאי והגשימי חלומות, תספי את כל החוויות, חייכי אל העולם כי כך צריך לחיות. רחל, זה לא סיום, זוהי בעצם ההתחלה. יש הרבה עוד לעשות, את בטח מבינה שכל סיכום פותח את הדלת לרווחה, זכרי את אור דפק באהבה. אז לא חשוב